חלק מהעניין של התחדשות זה להרפות מהמידע שיש לי. והידי זה שאני מרפא מאותו מידע, יכול להגיע לידע חדש. רבנו בליקוטי מוהר"ן כותב, שכשבאדם אומר משהו, ומישהו שואל, נגיד יש איזה רב שהוא מסביר משהו, הוא מסביר את מה שפנימי לו. ובזמן שהוא מסביר את מה שפנימי לו, יש גם אורות מקיפים, יש ידע מקיף, שהוא עוד לא מתיישב בתוכו ממש. וברגע שהתלמיד שואל עוד שאלה, ואז הרב אומר עוד תירוץ, אז עכשיו הוא ממשיך מקיפים חדשים. אז אותו רב ותלמיד, זה יכול גם כל אחד ואחת מאיתנו. כשאני שואל שאלות, ומתארת תירוצים, ואז עולות שאלות חדשות ותירוץ וכדומה, ואני לא מתייחס למציאות כדבר סטטי, אלא כדבר דינמי, אני ממשיך מקיפים חדשים, אני ממשיך התחדשות. ההתחדשות מגיעה על, זה, על ידי זה שאני לא מקבע את עצמי. ואני לא מקבע את המציאות. ברגע שאני לא מקבע את עצמי ולא מקבע את המציאות, אני יכול לקבל מידע חדש. אני יכול לקבל ידע חדש מהשם יתברך.